אני גם רוצה להמשיך את שחר ולהגיד שיש שני ביטויים הכי מפורסמים בתנ״ך לתיאר ארץ ישראל. זה אחד, ארץ זבת חלב ודבש, והשנייה זה ארץ אוכלת יושביה. ואני חושב שזה בדיוק העניין. אני גם לא רוצה לדבר על מופע ימים של צה״ל, כי זה משהו שאפשר לשים בקופסה ולהגיד יש לנו את כל הסבים השוטים, נשים אותו בתיבת פנדורה והכל יהיה בסדר. ואני חושב שמה שאנחנו רוצים להגיד זה שבלי ששמנו לב, הארץ זבת חלב ודבש הזאת הפכה להיות הסביעה שוקקת הסבים, שכל מה שנעשה בשטחים, גם הדברים שאין מה לספר עליהם לכאורה, הכל עשב, הכל עשב, ועוד מעט כבר לא יישאר, כבר לא יהיה אפשר לגדל פה כלום. ואנחנו הופכים להיות ארץ אוכלת יושביה. לגבי, שאלו פה כמה שאלות לגבי מילואים, ואם אנחנו עושים, כולנו עושים מילואים, עדיין, חוץ מ... רובנו עושים מילואים, ודיברנו על זה גם אתמול, אני יכול להגיד שלי באופן אישי יש התלבטות מאוד קשה. בכל פעם שאני מקבל צו, בינתיים אני עדיין הולך, כי אני עדיין מרגיש חלק מהחברה, אני עדיין רוצה להיות חלק מהמשחק. מה שאנחנו עושים במילואים, לפחות אצלי זה מכינים קפה שחור ומשחקים שש בש, ומדי פעם עושים איזה סיור. אבל ההתלבטות היא התלבטות שתמיד קורית. אני לא רוצה לדבר בתור שוברים שתיקה, למה שוברים שתיקה לא מביעה עמדה כן או לא לגבי השירות בצה"ל. אני יכול להגיד שלי זה התלבטות שהיא מגיעה כל פעם. ואני כן חושב שיש משהו, מה שאת שאלת, אם יש בזה משהו לאנשים שמשרתים היום, אני חושב שזה בחירה של כל בן אדם. אני לא גאה במה שעשיתי בשירות שלי בשטחים, אני יודע שבפעם הבאה שאני אקבל צו לשירות בשטחים, אני אצטרך בפעם הראשונה בחיי באמת להתמודד עם השאלה אם אני רוצה או לא רוצה להמשיך להיות חלק מהמערכת, ואם אני מוכן לשאת בעונשים שהמערכת תמיט עליי בהנחה שאני לא. עדיין לא הגעתי לנקודה שעם התודעה הפוליטית שיש לי היום הייתי צריך להתמודד. אבל גם אם כן, מי שהולך לשם, אני כן בעד שיבוא לשמוע, זאת אומרת, חבר'ה בתיכון, חבר'ה במכינות או בשנות שירות או אפילו ישיבות באולפנות, שיבואו לשמוע לפני, שיבואו עם התודעה הזאת, שיבואו עם התודעה הזאת מראש. כי חלק מאיך שהמערכת עובדת, זה שאתה מהר מאוד, הקלישה הצהלית שאתה, ברגע שאתה לובש את המדים, האיקו שלך מצטמצם בחצי. אתה הופך להיות רובוט, זאת אומרת, אתה כל הזמן נמצא בלחץ של אין לך מתי לישון, ואין לך מתי לאכול, ואין לך מתי לדבר בטלפון עם הבית. ואין לך זמן לעצור לחשוב, שאנשים יעשו את זה מראש. ואני אומר שוב, שכל אחד יקבל את ההחלטה בשביל עצמו, אני לא בעד להגיד לאנשים אחרים מה לעשות, אני כן בעד לתת לאנשים ידע בשביל לקבל את ההחלטות בעצמם. עוד מישהו רוצה להגיב לגבי מילואים וסרבנות? שנייה, רגע דור. אני רק רוצה לבקש משהו קטן. החבר'ה פה שיושבים, זאת אומרת, לפחות כמעט כולם, הם אמנם עדים שלנו וחלק בלתי נפרד מהמשפחה הזאת של שוברים שתיקה, אבל בכל מה שנוגע לשאלות שנוגעות לארגון או מה שכבר עלה פה, העניין הזה של ההתמודדות שלנו עם עם הרדיפה שאנחנו מתמודדים איתה בזמן האחרון, אז הם פחות הכתובת לשאול אותם. זאת אומרת, שאלות שקשורות לארגון זה שאלות שחבר'ה שביום יום שלהם, זאת אומרת, הם פועלים בארגון ועובדים בארגון, יהיה יותר מתאים לשאול. אני מציע שננצל את ההזדמנות הזאת כדי לשאול את החבר'ה האלה על החוויות שלהם, על התובנות שלהם ועל המסקנות שלהם בסופו של דבר מהשירות הצבאי שלהם. אז רק אומר לגבי העניין של המקשים עליכם בעבודה שלכם. לגבי המילואים, כאמור, אני לא קיבלתי צו בשנתיים האחרונות, אני אמור לעשות מילואים בעזה בקיץ הקרוב, אבל כבר דיברתי עם המ"פ שלי ואמרתי לו שאני לא רוצה לשרת בשטחים. אז הוא אמר לי שאם זה יהיה בצפון, אז אמרתי לו, אתה יכול להבטיח לי שזה יהיה רק בצפון? אז הוא אמר שלא. ואז אמרתי לו שאני מעוניין לעבור, והוא היה מאוד נחמד, והוא אמר לי לתת לו שם של יחידה. אבל הבנתי שגם יחידות חילוץ והצלה, לדוגמה, עושות מילואים בשטחים. אני אישית עוד לא פתרתי את זה, אבל לי אישית די ברור שאני, מבחינתי, לא יושב פה עכשיו ומספר את מה שאני מספר בשביל לחזור למילואים, גם מהמקום שאני נמצא בו, ולהיות בשטחים כחייל.
יש שיגידו שיש הרבה ערך בלהיות שם ולמתן אנשים ולהסביר להם, אבל בכל מקרה, מבחינתי, כל עוד אני אחזיק נשק וילבש מדים בשטחים, אז זה לא עובד. וזה עובד. אני גם רוצה להתייחס שנייה לנושא של השירות מילואים. אני חושב שגם אנחנו, אתם רואים פה על הבמה, גם בתוכנו, אני חושב שיש מגוון רחב של דעות וכל אחד עושה החלטה אחרת. אני חושב אבל אחד הדברים הכי מעניינים בעיניי זה הניסיון הזה לקוטביות. אתה עושה או לא עושה? אני חושב שרוב האנשים, גם שאני פוגש בתור תחקירן, אני חושב שזה גם עלה בינינו, אנחנו לא יודעים. באמת אנחנו לא יודעים. כי מצד אחד יש את היחידה ויש את ההוואי ויש את החבר'ה שלך ויש את השירות שאתה אומר אוקיי אני חייב לעשות מילואים, מצד שני בשירות מילואים שאני עשיתי הראשון שקראו לי אליו יצא לי לעשות קו, וזה הקו הראשון כמעט שעשיתי עם כל השירות, בגלל שהייתי יחידה חטיבתית ורוב הזמן היינו מחסומים ואלמנות קש, וזה היה רע מוחלט. זאת אומרת, אני כל הזמן שאלתי ממה אני עושה פה, אני חושב שאתה נע על הקו הזה כל הזמן, אבל אני חושב שמה ששוברים שתיקה, שהוא לא מדבר, הוא לא, אין לו קו ברור לגבי העניין של מילואים, אלא נותן לכל אחד את ההחלטה שלו, אני חושב שזה דבר מאוד חשוב ומשמעותי. ואתם תראו שכל אחד בארגון יש לו פרדיגמה אחרת לגמרי ותפיסה שונה. ובעיניי טוב שכך. לגבי השאלה שלך, של מופע עימים של צה"ל, עכשיו דיבר על אלמנות קש. אלמנת קש בעיני בטוח בצמרת הצבאית וגם ברוב החברה, אף אחד לא חושב שאלמנת קש זה עשב שוטה. זה בנורמה של הנורמה, אתה עושה את זה בלי לחשוב פעמיים, כמובן שזה אפילו לא משהו שיעלה לשאילתת בגץ וזה לא... אבל דמייני סיטואציה שאת לצורך העניין, או כל אחד מהיושבים פה באולם, נכנס לאלמנת קש, אומרים לו, אתה נכנס לאלמנת קש עוד ל-12 שעות. ואתה באלמנת קש, כמו שאסף תיאר, לוקח את כל המשפחה, שם אותם בחדר, לוקח להם את הפלאפונים, מכסה את האורות, אתה בעצם אומר מתי הם יכולים ללכת לשירותים, מתי הם יכולים לאכול, אבל אתה שם ל-12 שעות, ויש לך מים ל-12 שעות, ואוכל ל-12 שעות. אבל פתאום במבצע הזה שהוא לא רק קשור אליך, פתאום אתה מקבל בלטם בלתי מתוכנן, ואתה נשאר ל-24 שעות. ואין לך מים ל-24 שעות. אוכל יש לך, ואתה תאכל תלוף, כי לא חשבת שתאכל ואתה אוכל אותו. אז אתה נשאר, אז נגמר לך המים. אז לא תיקח מים מהבית של המשפחה שאתה נמצא אצלה? אתה תיקח, כי אין לך מים. ואז פתאום אומרים לך, תקשיבו, אין מה לעשות, הם נשארים לעוד 24 שעות בתוך הבית. וזה קורה. כי מה לעשות, צוות אחר עלה על מטען ולא מזיזים אף אחד ועושים מבצע חטיבתי וקוראים לכל הכוחות, נגמר לך אוכל. עכשיו אתה נמצא בתוך הבית שאין לך מים ואין לך אוכל ואתה עם קרמי והווס שלך והחולצה, אני בטוח שכל מי שיושב פה זוכר את הסיטואציה הזאת שהחולצה שלך כבר הופלת חלק מהגוף ויש לך כל מיני קצוצים בגב ואתה כולך מסריח ואין לך אוכל, ואין לך מים. אז כאילו, בזמן שהמפקד אומר, טוב, אתה יכול להוריד את הקסדה ולהוריד זה, ותנוח כמה דקות, אז אתה לא תשב על המיטה? לא תשב? אז אולי ב-24 שעות ראשונות לא. אבל פתאום זה נהיה יותר הגיוני. פתאום אתה, בתוך הבית, זה נהיה לך הרבה יותר ברור שתשב על המיטה. ואם אתה כבר יושב על המיטה או יושב על הספה, ויש איזה שולחן קטן, אז תרים את הרגל גם. והתהליך הזה שהחייל נמצא בו, שהוא התחיל ממשהו שהוא בכלל לא עשב שוטה, לאט לאט מתגלגל לזה שאתה לוקח מים ולוקח אוכל מהבית, ואתה משתמש בחפצים שלהם, והאם כבר היית בבית כל כך הרבה זמן, לא תיקח מזכרת? עכשיו זה נראה הזוי שאתה אומר את זה פה, אבל אתה היית בבית הזה שבוע. ובשבוע הזה שהיית בבית, אז קצין מהצוות שלך איבד שתי רגליים. אז מה, כאילו... אני אקח מזכרת מהשבוע שהיינו בבית בשכם. והמיינדסט הזה שיכול להגיע לדברים הרבה יותר סוטים, כן? לדברים שקל לנו נורא לתייג אותם, מתחיל מהדבר הזה. וכשאתה מדבר על עשב שוטה, אתה צריך להבין מה הקרקע שמצמיחה את העשב הזה. צריך להבין, וזה מה שאנחנו מדברים עליו.
זאת המציאות שמאפשרת בכלל שיהיה סיטואציה כזאת. וכל לא תהיה את הסיטואציה, יהיה את, את המופע הימים הזה. אבל צריך להבין קודם כל את הבסיס, את, את המבנה, ועל זה אנחנו מדברים. ואי אפשר להבין איך בכלל סיטואציה, איך אתה מגיע לסיטואציה שאתה מעיף כפות לכיף שלך לכפות פלסטיני, אתה לא יכול להבין את זה אם אתה לא מתחיל מהנקודה הזאת שאתה מכניסים לך לראש שאתה צריך לפחד ממנו, שהוא בלתי מעורב, לא שוכף מפשע, שזה שחור, שזה לבן. וזה הכל מתחיל מהנקודה הראשונית שלך, שאתה יכול להיכנס לכל בית, אתה יכול לעצור כל בן אדם, אתה יכול כל אוטו לקחת את המפתחות. וזה המיינדסט שבסופו של דבר גורם לנו לראות את הדברים שנורא קל לנו בחברה לתייג אותם ככה.